אני מצטער להפריע לך בשעה כזאת. הבת שלך נמצאת אצלי, והיא לא רוצה לחזור הביתה. לא אכפת לי שתישאר פה. יש לי ספה בסלון. אבל זאת לא הבעיה, מדם לורה. עכשיו 3 בלילה. ואם היא לא תפסיק, יהיו לי פה צרות עם כל השכונה. כבר כולם על המרפסות, ואני מפחד, מדם לורה, שתבוא המשטרה, אוללה. מה עם השכנים? הם מבסוטים, תשמעי.